שלום, מדברת עורות מחדשות סוף השבוע. הבנתי שנפגעתם מהחרם, תהיו מוכנים להתראיין? אז אנחנו לא רוצים להיות חלק מהכתבה הזאת. כל העולם פנו אלינו לדבות, לא הגבנו, לא נביע שום דעה בנושא. רציתי לשאול על ההחלטה של החברה ההולנדית להפסיק את שיתוף הפעולה איתכם. כאילו אין, זה לא יהיה רעיון. זה רק יכול לגרום לנו אנטגוניזם אצל אותם גורמים, פעילים, זה לא טוב. זה טוב. רוב החברות שנפגעות בתקיפת חרם מתנהגות בדומה לנפגעות תקיפה מינית. הן לא רוצות לספר לאף אחד. זה כאילו שנדבקת באיזושהי מחלה ואתה לא רוצה שאף אחד ידע. מה קורה בתקופה האחרונה? יותר ויותר חברות מגיעות הנה בשקט ומבקשות עצה בשעות הערב או כשאף אחד לא שומע ואומרות, נתקלתי בתופעה כזאת וכזאת, האם יש משהו שאתה יכול לעזור? בחודשים האחרונים הפך המשרד של עורך דין דניאל רייזנר למקלט לנפגעי החרם. אותם מנהלים שהקמו בבוקר וגילו שלפתע לעשות עסקים בישראל עולה ביוקר, גם אם הם יושבים בלב תל אביב. יש לך חברות שאיבדו חוזים עם חברות בעולם בגלל החרם? כן. וכמה? לא יכול להגיד לך. אנחנו מדברים על חברות שהפסידו חוזים, אנחנו מדברים על חברות שהסתבכו מול ההנהלות שלהם בחוץ לארץ. אנחנו מדברים מול חברות שקיבלו מכתבים ממשקיעים שאמרו שלא נשקיע בכם או נבטל את ההשקעה בכם. כל מיני סיטואציות. מטבע הדברים, עורך דין רייזנר מסרב לחשוף את רשימת הלקוחות שלו. אבל סביר להניח שבחודש האחרון ביקרו כאן בחשאי גם חברי הנהלת מקורות. רגע אחרי שגילו שחברת המים ההולנדית החליטה לחזור בה מהסכם לשיתוף פעולה עתידי, בגלל שמקורות פועלת גם מעבר לקו הירוק. אנחנו כבר רואים מדרגה שנייה חדשה, שאותה עוד לא ראינו קודם, שלמעשה חרם על חברה ישראלית, בגלל שלחברה ישראלית יש פעילות גם מעבר לקו הירוק. מה המשמעות של עליית מדרגה כזו? זה אומר שנניח גם בנקים שיש להם סניף בגילו, גם הם יכולים להיות מוחרמים. 100% נכון. הפחד שלי זה מיפה כדור שלי. דקות מכפר סבא ודקה מאריאל באזור התעשייה ברקן, חיים את החרם כבר כמה שנים, בעצם מתגלגלים במדרון. אנחנו נמצאים בתצפית על אזור תעשייה ברקן ואריאל. מה, יש מפעלים שמוכנים לבוא להיות פה? הנה, אנחנו תכף נגיע למפעלים שעכשיו בבנייה. בעולם זו נקודה שחורה מעבר לקו הירוק, סמל הכיבוש. בשטח מתעקשים שזו דווקא נקודת האור באזור אי של דו-קיום שממשיך לפרוח, למרות כל המאמצים למחוק אותו מהמפה. מתי זה נמכר? בשנה האחרונה, הכל נמכר בשנה האחרונה. בכל זאת, אבל הם מבינים שיש פה בעיה, לא? לא שואלים אותך, לא מדברים איתך, תן איזה הנחה בגלל הבעיה. כל אלה שקנו, ידעו שיש דיבורים על חרם, עוד אין חרם. שיש דיבורים על חרם, ולמרות זה הם באו לפה. נעים מאוד, דודי. דנה, נעים מאוד. אתה בא למפעל? אני בא למפעל, כן. מתי הגעת לפה? אנחנו 3 שבועות כבר מאוכלסים. לא היה לי פועלים בפתח תקווה. אין פועלים, ישראלים לא רוצים לעבוד. יש בעיה עם הפועלים. או הם דופקים בדלת כל בוקר, מבקשים עבודה, רוצים לעבוד. ואתה מייצא? אני גם מייצא, כן. וזה לא עושה. כשבאתי לפה, אמרו לי, מה פתאום, אל תבוא. תיזהר, תבדוק קודם, אמרתי, לא, אני קודם בא. אני קודם אעשה ייצוא, ואז נראה, אז חברה אחת עושה קצת שעים, אבל יתר החברות, הכל בסדר. אתה בטוח שזה יישאר אותי בחברה אחת? אם מדינת ישראל לא תתעשת ותבין שזה איום על הכלכלה של מדינת ישראל, לא של ברקן, אז המדרון הוא חלקלק. מה שלומך? בסדר. מה אתה עושה פה? עובד במפעל הזה, חוטף. טוב שיהיה פה אזור תעשייה? איפה שיש עבודה, אנחנו צריכים לעבוד. אבל סלאם פייד אמר לא לבוא לעבוד פה. הוא אמר, אבל איפה לנו לעבוד? שהוא לא רוצה שנעבוד בו, שיתן לנו מפעלים, שנתחיל לעבוד פה. אם המדינה תעזור לנו, ויכולה גם לעשות חרם נגד האירופאים, נגד מספר מדינות שעושות לנו את הצרות, אני חושב שאנחנו נהיה כגוף אחד, כמדינה אחת, יהיה לנו יותר קל. כמה רחובות משם בחלק הוותיק יותר של אזור התעשייה, הנוף בכל זאת השתנה. החברות הבינלאומיות כבר מזמן לא כאן, ומי שנשאר צריך להתמודד עם הדרישה של 14 מדינות באירופה, מהן צרפת ובריטניה, לסמן באופן בולט כל מוצר שמגיע מהתנחלויות. בואו, אנחנו צריכים ללבוש את זה.
הבלגן התחיל לפני 4 שנים בערך, 4-5 שנים. התחיל חרם באירופה, וגם רשות הפלסטינאית הכריזה עלינו חרם. אז כמה הפסדת? אני חושב שהפסדתי פה מחירות של משהו כמו בין 400 ל-500 אלף שקל לחודש. וזה ממשיך? באירופה, היו מקומות שלא גבו מיסים על המוצרים שלנו. היום כל המוצרים שלנו גובים מהם מיסים. האירופאים טוענים שזה לא ישראל, וזה גורם לנו נזק. אנחנו לא יכולים להתפתח. להערכתי, זה יעבור מאיתנו גם למקומות אחרים בישראל. לא קשור לשטחים. אם יש דבר שהעולם לא מבין, זה ההתנחלויות. ובעצם המסע ומתן זאת החומה שעוצרת את הגל הזה כרגע. במקרה של משבר, הכל נפרץ. מה זה אומר? איך זה ייראה? ראינו כבר, כן. דיברתי עם חלק מהיהודים שחיים היום בדרום אפריקה. הם אומרים, חשבנו שיש לנו זמן. חשבנו שאפשר להתמודד עם זה. חשבנו שלא מוכרחים את העולם בכל מצב. וזה קורה בבת אחת. את אומרת, חבר'ה, תתעוררו? אני צועקת, תתעוררו. Horizon 2020, how close were we? I think we were really close. We were days away from putting in a big rift in between British and European science and Israeli science, and that would have been a tragedy. צלצול ההשכמה של העולם האקדמי היחד הוא ברור. קוראים לו הורייזן 2020. הסכם שיתוף הפעולה המדעי החשוב ביותר שיש לישראל עם אירופה, בלמלא פשרה של הרגע האחרון, אורק החיים הזה של המדע הישראלי היה נחסם בגלל הקשחה נוספת במדיניות של האיחוד האירופי כלפי ההתנחלויות. היי, קובי. היי. מה שלומך? תודה רבה. זה נחמד לראות אותך. אז אתה רוצה לראות את המעבדה? כן. So these are some of the microfluidic devices we created. What you see here is a new physics that is happening. הפרויקט הזה לא היה קיים בלי הקרן שמאתיו הקים. אתה אומר לי בעצם, בלי הכסף האירופאי, אין למדע הישראלי זכות קיום או יכולת להתפתח לשלב הבא. אנחנו נהפוך להיות לא תחרותים. אני אוהב את ישראל, ואני דואג שבעוד 5 שנים, ישראל תתערה ותמצא שאין לה מספיק ידידים. Attitudes are shifting. Israel is losing support. I look at the British Parliament, look at the media, there is a change. It's not a tsunami. It happens slowly, but it happens over time, and if you don't spot it before it's too late, then it's very hard to repair. זה התחיל ברחובות לפני יותר מעשור. קואליציה של ארגונים פרו-פלסטינים ושמאל קיצוני התאגדו תחת השם BDS, ראשי תיבות של חרם, סנקציות והפסקת השקעות, ופתחו במסע לבודד את ישראל. הפוחדים פריס חיים. ראשונים להיפגע היו מותגים ישראלים באירופה שהתקשו לשרוד את ההפגנות בחוץ. משם זה התגלגל לאקדמיה. הדימוי של ישראל כמדינת אפרטהייד תפס חזק בקמפוסים המובילים באירופה, ומשם בארצות הברית, שגם כאן הדוברים הישראלים התקשו להשלים משפט. בחודש האחרון נרשם תקדים. לראשונה ארגון מרצים אמריקני קיבל החלטה רשמית להחרים את האקדמיה הישראלית. אמנם מדובר בארגון שולי יחסית, וראשי האוניברסיטאות המובילות בארצות הברית מיהרו לגנות, אבל הגבול הזה שבין השוליים הקיצוניים ישומרו האנטישמים לבין אלה שמתנגדים למדיניות של ישראל הולך ומתשטש, ובפועל החוקרים הישראלים כבר מרגישים הרבה פחות רצויים.
אני לא רוצה להיות זה שכל הזמן מתדפק על הדלתות ומנסה להיכנס למועדון, וגם כשאני נמצא בתוך המועדון, עושים לי פרצופים וחריקות שיניים. אני באמת חושב שאנשים... היום עושים לך פרצופים וחריקות שיניים? יש שלל של דוגמאות של מדענים שבאו ואמרו לישראלי שביקש לעשות אצלם פוסט-דוקטורט, מאחר שאתה בסיבי שלך ראית שגם שירתת בצבא, אני לא מוכן שאתה תהיה פוסט-דוקטורנט במעבדה שלי. דוגמאות כאלה יש לצערי הרב לא מעט. כן. שוב ראות מחצת מוצש. אין שום סיכוי שתסכימו... אני חושבת שהייתי די ברורה. רק בגלל חוק החרם? כן. את היית מתראיינת אם זה היה חושף אותך לתביעה של 300,000 שקל? כל איפה שהסתובבתי אמרו לי, קואליציית אנשים והארגונים האלה הם המקור לחרם על ישראל. הם מעבירים את האינפורמציה, הם מפיצים את המידע, הם מזינים את ה-BDS. זה מתחיל כאן, אצלנו בתל אביב. לא, זה גם לא השאלות שבאמת אני רוצה לענות עליהן. את לא רוצה או לא יכולה? זה באמת לא, זה באמת משהו שכאילו אנחנו לא... בקואליציית אנשים לשלום לפחות פתחו לנו את הדלת, אבל שם זה גם נעצר. החוק שעבר לפני שנתיים ואסר על קריאה פומבית לחרם הצליח להפחיד את ארגוני השמאל הקיצוני בישראל, שלטענת הימין הם המלשינים של תנועת החרם. למה את לא יכולה לדבר על זה? לא עניין שלא יכולה לדבר על זה. אבל מאשימים אתכם בהמון האשמות. בסדר. זאת אומרת, אם הייתי באה לפני שנתיים יכולנו לדבר אחרת, זה מה שאת אומרת. אני אומרת שלא רלוונטי איך אנחנו יכולות לדבר רלוונטי, שבעולם מדברים על ההיבטים הכלכליים של הכיבוש, ובארץ לא מדברים על ההיבטים הכלכליים של הכיבוש. עדיין, למרות שבתל אביב שותקים, באירופה הסחף בדעת הקהל נגד ישראל נמשך. Hello, welcome to Bethlehem Unwrapped, and here we are, at the wall. הנה תראו מה חיכה בחג המולד האחרון לעוברים והשבים בכיכר פיקדילי, לב ליבה של לונדון. This is what Bethlehem today looks like, an 8-meter high concrete separation wall surrounding it. My name is Lucy Winkett. I'm the rector of St James's Piccadilly here in central London. We'd really like you to come and see it because it's what the people of Bethlehem are experiencing today. אנחנו במלחמת הסברה. איפה אנחנו עומדים במלחמה? מי מנצח? כרגע אנחנו הצד המפסיד, אין ספק. אם נפסיד, מה יקרה? אם נפסיד, נשלם. כי אי אפשר לנתק את התדמית מהכלכלה, ואי אפשר לנתק את התדמית מרמת החיים במדינה. ולכן זה אינטרס לאומי, מה שהמשרד הזה עושה, משרד החוץ, זה לא פחות ביטחון לאומי מצהל. אחר צהריים טובים לכולם. כן, במשרד החוץ דבקים בינתיים בקונספציה הישנה. הכל שאלה של הסברה. יש כרגע זירה שמתחממת, זירה אקדמית אמריקאית, ולכן... לא שהתקציב לעניין גדל באופן משמעותי, אבל סגן השר אלקין לא מחכה, והשבוע הטיל למערכה את הנשק החדש שפיתח במימון תרומות מיהודי העולם. עוד ארגון הסברה, הפעם בשם המקורי, Face to Israel. כשאת עושה גוגל על ברזיל, את רואה חופים, את רואה בחורות יפות, את רואה מציאות מאוד מאוד ורודה. כשאת נוסעת לברזיל, את רואה אנשים ממעמד הביניים שמסתובבים שומרי ראש. כשאת עושה גוגל על ישראל, את רואה סכסוך, את רואה חיילים, את רואה צבא, את רואה פלסטינים. כשאת מגיעה לפה לתל אביב, את מסתובבת חופשי ברחובות, לכן זה תמיד הפתעה עצומה. בינתיים כך נדמה, החומה סביב ישראל הולכת ונבנית. בחודש שעבר ממשלת בריטניה פרסמה עזרה לאנשי העסקים שלה מלפעול בהתנחלויות, ממשלת רומניה אסרה על הפועלים שלה לבנות מעבר לקו הירוק, והגדילה לעשות ממשלת הולנד ששקלה להעמיד לדין חברה הולנדית בגלל שציוד שלה שימש את בניית גדר ההפרדה. וזו באמת רק רשימה חלקית. If Israel would change its policy, all this would go away? Yes, it is about Israeli policies. The area where we have a problem is the occupation and when it comes to settlements. And we would like to distinguish between the two. We would like to further, to the extent possible, our relations with Israel in everything not having to do with settlements. But at the same time, if the settlement business continue to expand, Israel will be facing increasing isolation.
שני קונטיינרים שעכשיו יוצאים לחוץ לארץ. אחד לדרום אמריקה, ואחד לארצות הברית. לא בעיה עכשיו להוציא לחול? הכי טוב, הנה, פעם ראשונה באו שני קונטיינרים מכה. ביקף שפסגות עבדו השבוע קשה. ברוך השם, יש עדיין הרבה יהודים בעולם. על כל בקבוק אנחנו רושמים, פסגות, בנימין. חרם או לא, העסקים כאן פורחים. לפחות ככה רוצים שנחשוב. צריך רק להיאחז בקרקע ולתת לגל הזה לחלוף, כמו תמיד. אין מה לעשות, אנחנו עם אחד, אנחנו זה... וזה שהחרימו יהודים, זה גם לא חדש, לא צריך להתרגש מזה. זה לא שזה, כאילו זה בגלל... בוא נעשה, כאילו זה בגלל הבעיה היום, בגלל ביבי נתניהו, לא. זה 100 שנה, זה 2000 שנה היה ככה. אם את שואלת אותי, ב-2000 שנה האחרונות, מצבנו הכי טוב היום. יש כאן קבוצה, שהקבוצה שלה, האידיאולוגיה שלה, זה ארץ ישראל השלמה, זה בסדר. אני מכבדת אותם, אני חולקת עליהם. שלא יכפו עלינו את הבידוד הזה. ההתעקשות שלהם, ההצהרות האלה, עוד הצהרה, עוד בנייה בהתנחלות מבודדת, זה עוד אבן בחומת הבידוד שהם בונים לנו. כן, בסוף זה עניין של השקפה. מימין ומשמאל מביטים אל האופק ומזהים שם את צילו של החרם הולך ומתקרב. רואים, אבל לא מצליחים כמו תמיד להסכים על הפתרון. אפשר רק לקוות שהפעם יקרה הנס ונתעורר לפני שיהיה מאוחר מדי.